אני רוצה שנעסוק בסוגיה השלישית. יש פה 3 שאלות בענייני בריסה סמוך לפסח שהגמרא שאלה. אני רוצה שנעסוק בסוגיה השלישית, נבין את הקונטקסט שלה מבחינת המהלך של הסוגיה, ואחר כך נעשה תרגול ברטוב, איך פותרים סתירות. אני חושב שעשינו את זה פעם לפני כמה שנים, נעשה את זה עוד פעם פה, כי זה דוגמה, יש לנו ממש דוגמה פנטסטית. בכל אופן, בסוגיה שלנו אנחנו מוצאים 3 שאלות שנשאלות בענייני שכירות בית בפסח, בתוך ההקשר של בדיקת חמץ. השאלה הראשונה התמודדנו איתה בשבוע שעבר, היא השאלה מי חייב לבדוק. השאלה השנייה היא שאלה האם הבית בחזקתו בדוק, והשאלה השלישית, אם הסוחר קיבל בית שחזקתו בדוק, האם זה מקח טעות או לא. עכשיו, באופן פשוט, השאלות בנויות בצורה של קומה ראשונה, שנייה ושלישית. באופן פשוט, אם אנחנו פושטים את הספק הראשון, אנחנו מגיעים לספק השני, אם אנחנו מגיעים לספק השני, אז אנחנו מגיעים לספק השלישי. חלק מן הפרשנים, כמובן זה השאלה היא איך אנחנו פושטים את הספקות. חלק מהפרשנים באמת מפרשים בדרך הזאת. חלק מהפרשנים כמו תוספות, למשל, מבקשים לנתק בין השאלות, לנתק אפילו באופן מלאכותי. תוספות למשל, בהגדרת השאלה השלישית, אומר מדובר ב-13. כן, מכיוון ששתי השאלות הראשונות הם עסקו ב-14, אז הוא אומר, השאלה הזאת ב-13 כדי לנתק אותה. עכשיו, השאלה הזאת שעומדת לנו כאן על הפרק, שאלת האם זה מקח טעות או לא, היא שאלה מאוד מעניינת בתוך הקונטקסט של מערכת יחסים שבין סוחר לבין משכיר. אם תזכירו אז בשבוע שעבר, דנו בשאלה הראשונה וניסינו לבחון האם זו שאלה בדיני אורח חיים או שאלה בדיני חושן משפט. האם העובדה שיש לנו פה אינטראקציה שבין דיני בדיקת חמץ לבין דיני סוחר ומשכיר, היא מחייבת לומר משהו מורכב, או לומר שבחרנו לעסוק בשאלה של סוחר ומשכיר עם דוגמה של בדיקת חמץ, או להפך, בחרנו לעסוק בדיני בדיקת חמץ עם דוגמה מסוגיית סוחר ומשכיר. על רקע זה, שאלת מקח הטעות שנמצאת פה היא פשוט מדהימה בעוצמתה וביופי. קודם כל, יש לנו שאלה, באיזה מקרה יש לנו את הדילמה של הגמרא? אז אם הספקתי לראות מרם חלאווה? בכל אופן, אז יש מחלוקת בין המרם חלאווה לבין המגיד משנה בשאלה של על מה נמצאת הדילמה. זאת אומרת, אדם בא וסוחר בית. הבית בחזקתו בדוק. על רקע מה חזקתו בדוק? אפשר לומר, חזקתו בדוק על רקע זה שהוא שמע שמועה, על רקע זה שכללי הפסיקה, לאור מה שראינו בשאלות הקודמות, מגיעים למסקנה שהמשכיר הוא היה צריך לדאוג וכן הלאה, אז הוא סומך על זה שהוא שומר הלכה. המרם חלאווה אומר לא, אם זה רק הדברים האלה, אז ברור לגמרי שאין פה מקח טעות. זאת אומרת, אתה סוחר בית, אז אתה מניח איזושהי הנחה שמבוססת על משהו שלמדת פעם בישיבה שהבית הזה בדוק. לא מספיק, בדיני ממונות זה לא עובד ככה. אתה צריך משהו יותר ממשי. על מה הסיטואציה יותר ממשית? אומר המרם חלאווה, הוא אמר לו. המשכיר אמר לסוחר... לא ראינו, אבל התווכחנו על זה בדיוק ככה. מה? לא ראינו אותם, אבל... כן, המשכיר אמר לסוחר, תשמע, אין בעיה, הבית בדוק, לא צריך להיות בעיה. באים 5 דקות לפני הזמן הקובע, מקבל SMS, כן, לא חתום, מקבל SMS, הבית לא בדוק. השאלה, האם העובדה הזאת, שהייתה הבטחה שהבית יהיה בדוק, היא עילה בשביל לבטל את המקח? הרי אמרת לי. מזהיר אותנו המרם חלאווה להבדיל בין המקרה הזה לבין מקרה שהייתה התניה. ואומר, כחלק מהעסקה, או תנאי מפורש בעסקה היה שהבית הזה בדוק. טענו את הטענה הזאת, הבאתי, מה זה חזקתו בזה? מה זה? מה חזקתו בזה? למה קוראים לזה חזקתו? כן.
אומר לך, זה לא חזקה. אמרנו זה יותר חזק מחזקתו לעניין המקח טעות. לא עניין של מקח טעות. אבל זה השאלה, זה מה שמעניין, זה מה שמעניין את אני הגמרא. מדבר על עניין של חזקה. מה חזקה בזה? זה מפורש. חזקת כשרות של האדם שאמר לך שהבית הזה בדוק. לא, אבל יכול להיות שאחרי זה הגיע חמץ, יכול להיות שהוא בדק. אחרי זה חולדה, לא, אין חשש כזה. יכול להיות, לא, אם אחרי שהסוחר קיבל את הבית לרשותו, נכנס לשם חמץ, אז הוא יכול להתלונן על מישהו? אולי לפני. בדקתי. אז זאת אומרת... אבל איזה כלב משך איזה חתיכת לחם לתוך הבית. מתי משך? אחרי שבדקתי. מה שכח משהו? לפני שהזכרתי, אז אחרי שבדקתי. גם בעלומים, אנשים שם היו ממש צדיקים, ורצו ללמד זכות לישראל. לא יכול להיות שהמזכיר שיקר את הסוחר. לא יכול להיות. הוא הטיל משימה על מישהו לעשות את זה, והוא שמח על זה שהוא יעשה את זה, ואחר כך פתאום אומר לו, לא עשיתי את זה. לא, לא עשה. אחרי זה הגיע חמץ, זה בית. אז אתה מלמד זכות באופן אחר. המזכיר, יש לו 10 בתים. לא, זה הוא מזכיר חזקה. 10 בתים, 10 קרבנים שונים. יש לו זה, הוא אומר, בא לאיזה חברה, בא לאיזה, קח 500 שקל, תבדוק את כל ה-10. הוא אומר לו, בדק את כל ה-10. הוא אומר לו בשלט, יש לי 10 בתים בדוקים. הוא לא בדק בפועל. יש לו שליח. לא, אבל כשאומרים חזקה... לא, כשאומרים חזקה, אני בדקתי. יכול להיות שהשאלת הצדיקות, אני לא משוכנע שהיא רלוונטית לדיון. הרלוונטיות היא מערכת היחסים שבין הסוחר לבין המזכיר. המזכיר משום איזושהי סיבה אמר לו שהבית בדוק. התברר שהבית לא בדוק. האם הוא שיקר אותו או לא שיקר אותו? האם הוא תכנן אותו או לא תכנן אותו? האם הוא טעה או לא טעה? זה שאלות חשובות בדיני שמיים. בפועל הגענו לאותו מצב. הסוחר קנה או שכר בית על דעת זה שהוא בדוק, והתברר שהבית הזה לא בדוק, על בסיס שהוא סומך על אמירה מפורשת של הסוחר. בזה יש את הדילמה של הגמרא. כאמור, המרב חלמה טוען, לא ייתכן שאם הייתה התניה מפורשת בחוזה, בא מגיד משנה ואומר, מדובר שהייתה התניה מפורשת בחוזה. אבל מצד שני הוא אומר אבל שהוא לא צריך לשלם על זה. הוא מנקה לו אחרי זה מהשכירות. כן, זה גם היה קשה. רגע, אוקיי, אז זו הערה, זו הערה. עכשיו, צריך להבין מה הטבעה של הדילמה פה. ההערה היא בהחלט הערה צודקת. אבל, בואו נאמר ככה, זה ברור לגמרי, שאם אדם בא לחברו ואומר לו, תשמע, אני נופל לך חמור, ומושך חבר את הקנייה הזאת, מתברר שיש שם פרה. אז אנחנו לא נעשה פה דילמה, האם זה מקח טעות או לא מקח טעות, אולי הוא מסכים, אולי הוא לא מסכים וכן הלאה. נדמה לי שברור לגמרי שכשאנחנו עסוקים בעצם, אומר ככה, בסיטואציה שלנו, אדם אומר, תשמע, אני מזכיר לך בית שתוכל לגור בו בתקופה הגשומה הנוכחית. הוא מגיע לבית ורואה שאין שם גג. הוא שאל אותו, יש שם גג? הוא אמר, כן, יש שם גג. אז יש דילמה. האם זה יחשב מקח טעות או לא יחשב מקח טעות? העניין הוא... זאת אומרת, במילים אחרות, כאשר... מה? כזה יש דילמה? אז אני אומר, לכאורה, אם אתה אומר שהוא אמר לו הבית בדוק, למה בזה יש דילמה? עוד יותר מזה, המשנה המלך אומר, הייתה תניה אבל זה הפיך, זה לא כמו הפרה והחמור. פה אפשר להגיד, גם אם הבית בלי גג, לפי החוזה, ואחר כך הבית עם גג, באת ופתאום אין גג. טוב, החוזה לא מפורק, אבל שעושים לך גג. זה לא בלתי הפיך, זה לא כמו שמשכתי ובמקום חמור יש פרה. הוא אמר, תבנה גג. לא, גם פה, לא בדוק, אז נבדוק, חיינה נבדוק, אבל זה בסדר. אני חושב שבאמת גם בגג יש דילמה. כן. להבנתי, ברור שלא. למה לא? זה הפיך. כי זה שקר, מה? בחרתי לך פלאפון. שקר בעובדה נתונה. קנית פלאפון. שקר בעובדה נתונה. נכון. בחרתי לך פלאפון ויש בעיה. אני אתקן לך, אני לא אבטל את העסקה. זה לא אותו דבר. אותו דבר. כל עוד זה הפיך. עקרוני או לא עקרוני? כל עוד זה הפיך. מחר זה בן אדם... בית בלי גחוני. אנחנו קיינו שולחן הבינת אוכל ואח חסר חלק. אז אתה לא מפספס את העסקה. אבל אם הזכרת לו על זה לא, שיש מחר לו בית מנוע עם ואין גג. לו בכלל לא, זה מנוע. הרב אמר ששמעת את הרב. זאת אומרת, הטענה, אני יש גג והם לא ידעו. בואו ננסה אבל זה לבדוק הפיך. את זה. אתה מעלה הוא ישים גג. סברה טובה. מי?
סברה טובה אבל שלך. זה מקח טעות, עכשיו מה עושים? לא, זה לא מקח טעות. איך אתה בכלל יכול לטעות את הבית? זה לא מקח טעות. הוא יכול להיכנס לבית הזה? תמורת הסכום שהקונה שילם, הוא יקבל תמורה מלאה. הוא יכול להיכנס לבית הזה? כן, אבל איך, אבל גג, זה בקשר, אז זה למה כזה אתה זו, אז על השבוע שאין גג, אבל זה הפיך. זה לא שהעסקה כעסקה מבוטלת, זה לא נכון. לא, מה זאת אומרת זה הפיך? בוודאי זה הפיך. אתה הסוחר יכול להזמין פועלים ולדאוג לזה שיהיה גג. נכון, לא, אבל זה לא שמבטל את עצם העסקה. זה להבנתי מבטל את עצם העסקה. כשאתה אומר בית, ואני אומר, מה, אצלנו בית זה בלי גג. בלי קירות. לא, הוא לא מתכחש. לא, אני אומר, לכן אני אומר, זה עצם העסקה. כשאתה טוען את שאלת ההפיכות, שהיא בהחלט דבר שראוי לשקול אותו. אבל נדמה לי שהשאלת ההפיכות או אי ההפיכות, היא שאלה שקשורה לעיקר של העסקה, או לא עיקר, גם כשאני נותן לך פרה, זה גם כן הפיך. אתה יכול להחליף את הפרה הזאת בחמור אחר. בסדר, אז זה גם בסדר. בוודאי. עכשיו יש עסקה. אז הכל בסדר. לא, אז לא מה, בסדר. כן, יש דברים לא. בלתי הפיכים. מה? לך, זה מה יש. רצית רחל, הביאו לך לאה, זהו, לאה. אתה רוצה עסקה אחרת, בוא נעשה עסקה אחרת. זה דברים בלתי הפיכים. אתה מפקח בנייה, במסעדה שלא היה מפקח בנייה. הוא היה מי שקונה, מישהו לחן, ספר, כל דבר שקנינו, זה לא כמו שביקשנו. כל הדברים בבית. זה לא מבטל את העסקה, הוא אחד, לא, נבוא, נתקן, שליח יבוא. ככה זה כל דבר. קנית בקרר ונתנו לך תנור. זה לא מקח טעות? אגב, זה הפיך? האמת היא שהדיון שאנחנו מנהלים פה כרגע, אנחנו צריכים לעצור אותו בשביל להתקדם הלאה, אבל הדיון שאנחנו מנהלים פה כרגע הוא דיון מאוד מעניין, כי הוא נוגע לשאלה, האם הנושא הזה של מקח טעות שמוזכר כאן בסוגיה, האם הוא באמת נושא סובייקטיבי, באופן טוטלי? זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מנסים להעריך את עמדתו של הסוחר. עד כמה הקלקול של העסקה, כפי שמתבטא, עד כמה זה קריטי מבחינתו. כן, למשל רש"י אומר, כשאדם בא ואומר, הבאת לי בית לא בדוק, ביטול העסקה. איזה ביטול העסקה? אתה מצאת פשוט בית יותר בזול, ולכן אתה רוצה ללכת לשם. למה? כי אנחנו מניחים שבשביל העובדה שעכשיו אתה צריך להיות אחראי על בדיקת חמץ, זה לא גורם מספק בביטול העסקה. עכשיו, השאלה אם זה אנחנו מעריכים בדעתו של הסוחר, או בדעתו של הסוחר הממוצע, או שיש כאן איזושהי קביעת כללים, איזושהי כפיית כללים של המערכת המשפטית, שקובעת את גבולות הזכות והחובה של מערכת היחסים שבין הסוחר לבין המשכיר. ואז אני חושב שבאמת זו שאלה, זאת אומרת, עד כמה הסוחר מוכן להתגמש, וכמו שאתם אומרים, עשית חוזה בנייה, ותמיד יש באגים. עכשיו, אתה יודע שהבאגים, עכשיו, יש באגים מסוימים, שאתה תלך לזה בית משפט. היה לנו בית ששכרנו, שרגע התחיל להיות טוב ושם התחלה בקטנה. כשזה הגיע להיות טוב ושל כל הרצפה וכל הקירות, אמרנו, מבחינתנו זה לא ראוי למגורים, לא שילמנו שכירות, עד שאתה לא מבין. 3 חודשים לא שילמנו שכירות, עד שבעצם החליפו את כל הצנרת מתחת הרצפה וכל הזה. זה מעניין באמת. אבל זה לא ביטל את העסקה. לא, בכל הזדמנות שבתות לא עשינו וזה, כל מצב שיכלנו לא להיות, לא היינו, כי אמרנו זה לא ראוי למגורים עם ילד קטן וזה, כן, כן, זו שאלה באמת, שאלה באמת. אוקיי, בכל אופן... לא ראוי לשלם על זה מגורים. עכשיו, הסוגיה הזאת לוקחת אותנו למקום מאוד מאוד מעניין. והיא נוגעת לאותו סוג דילמה שתיארתי בשבוע שעבר, אבל הפעם באופן ממש מופלא. יש פה מערכת יחסים שבין סוחר למשכיר. מה חייב הסוחר, מה חייב למשכיר. ועכשיו, הסוחר רוצה להפיל את העסקה בגלל סיבה דתית. זאת אומרת, זה גם זכות, זה גם זכות שיש לי שהבית יהיה בדוק לפסח. אבל אני אומר, החובה ההלכתית הזאת לבדוק, אתה אמרת שאתה מתחייב לה, קבענו שניים וכן הלאה, אתה מתחייב לה, עכשיו אני צריך... היה אפשר להתעקש, כמו שהתעקשנו בשבוע שעבר, ולומר, זה עדיין דיני של משפט. זה דיני של משפט, משום שאנחנו עסוקים פה בזכויות של הסוחר והמשכיר. מתברר שבאה הגמרא, וגלוי להם כל,
בלי למצמץ, שמה לנו סברה דתית על השולחן, שהיא זו שמכריעה את דילמת מקח הטעות. נוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו. זאת אומרת, למעשה יש איזשהו מבוא לטענה הזאת. הטענה היא שאומנם הסוחר חשב שמצוות בדיקת חמץ לא תוטל עליו. עכשיו, בנסיבות שנוצרו מתברר שהמצווה היא עליו. האם העובדה שהמצווה מוטלת עליו, היא תגרום לזה שמבחינתו זה מקח טעות? אומרת הגמרא, לא מבעיה במקום שכל אחד בודק בעצמו, שאת המצווה הוא צריך לקיים בעצמו, שזה בוודאי לא מקח טעות, אלא אפילו אם הוא יצטרך להוציא כסף על זה, שזו הוצאה, ואנחנו עסוקים פה בעסקי, בעסקים, בתשלום של כסף שבין הסוחר לבין המשכיר, אפילו אם יצטרך לשלם כסף על זה, הדבר הזה לא ייחשב כמקח טעות, משום שנוח לו שתעשה מצווה בממונו. אגב, זה מאוד מעניין את המדרג הזה שמופיע פה בגמרא. אנחנו זוכרים הרי את ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. למה נאמר בכל נפשך? אם נאמר בכל נפשך, למה בכל מאודיך? אם נאמר בכל מאודיך, למה נאמר בכל נפשך? מה אומרת הגמרא? אם יש לך אדם שממונו חביב עליו מגופו, לכך נאמר בכל נפשך. אחד נאמר בכל מאודיך. אם יש מי שממונו חביב עליו, לכך נאמר בכל נפשך. זאת אומרת, הגמרא לא ברור, האמת היא לכאורה, כל אחד ברור שגופו של האדם חביב, אבל אנחנו רואים שהגמרא לא מקבלת את זה כדבר המובן מאליו. יש דילמה מן הסוג הזה, למשל, ביחס לשני סוגי ענישה שמופיעים בתורה, עונש ממון ועונש מלקות. איזה עונש הוא יותר חמור מן העונש האחר? יש דילמה כזאת בגמרא במסכת כתובות. האם ממון יותר חמור או מלקות יותר חמור, עונש גוף או עונש כלכלי? בכל אופן פה הגמרא לא מהססת וטוענת שההוצאה הכספית היא החידוש היותר גדול. אדם שיקיים את המצווה במקום הזה, ברור זה לא מקח טעות. אז תטרח 5 דקות, קיבלת בית לשנה, אתה טורח 5 שעות. כן, אתה טורח לבדוק את הבית, אבל החידוש הוא שגם אם זה יחייב אותך בהוצאה ממונית. זאת אומרת, יש פה איזושהי תפיסה שאני חושב שהיא ממש מופלאה במובן הזה שדיני שכירות אצל היהודים הם שונים מאשר דיני שכירות אצל הגויים. זאת אומרת, הרי אפשר היה להעריך את הבאג הזה, את מקח הטעות הזה, את חוסר ההבנה בין המשכיר לסוחר, היה אפשר להעריך את זה ולתת דוגמה שהיא דוגמה חילונית. זאת אומרת, הוא הבטיח לו ברז, לא מטויח. ובמקום שהוא הבטיח לו ברז לא נמצא ברז. בסדר? אז עכשיו, זה כן כמו בדיקת חמץ, זה לא כמו בדיקת חמץ, זה כן אפיר, זה לא... אבל היינו יכולים למצוא דוגמה כזאת. בדוגמה הזאת, שמבחינת דיני סוחר ומשכיר, היא תהיה ממש שוות ערך, אבל מכיוון שנכנס פה הגורם הדתי של הנאמנות של היהודים בשמירת המצוות, זאת תהיה שאלה באמת, מה נגיד אם אדם דתי מזכיר לאדם חילוני, מזכיר לו בית בערב פסח. הוא אומר לו, מה עם פסח? מה עם פסח? הוא אומר, בדוק. כן? ואז מתברר זה לא בדוק. עכשיו, האדם הזה, בכל הבתים שהוא, הסוחר, בכל הבתים שהוא התגורר בהם עד היום, הוא אף פעם לא עשה בדיקת חמץ. או במילים אחרות, הוא בוודאי לא הוציא הוצאות על בדיקת חמץ. האם גם פה נאמר שהכלל הזה של נוח לא אדם שתעשה פיצה ובנות? זה להלכה, אני מכיר את המונח הזה, אבל לא בהוצאה כספית. זאת אומרת, אם יש תפילין, אז אפשר להשתמש, בלי לשאול. אבל ספר שיכול להיקרא או להתבלות, אז לא. ההערה שלך היא הערה מצוינת. המסקנה היא לא מסקנה נכונה, כי להלכה ככה זה להלכה, כמו שאנחנו אומרים עכשיו. גם בבלי, גם במקום שמפסיד ממש. עכשיו, השאלה שאנחנו נפתח בה כרגע, ואני רוצה לנסות לצייר אותה באופן מתודי, שיקל עלינו להתמודד עם שאלות כאלה במקומות אחרים, זה הניסיון לפתור סתירה חזיתית, שיש בין שתי סוגיות תלמודיות. ויש לנו פה סתירה חזיתית בין שתי סוגיות תלמודיות. ביחס לשאלה, האם באמת נוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו, כן או לא. עכשיו, השאלה של התפילין היא שאלה שדנים באחרונים,
הם לא דנים סביב הסוגיה שלנו, דנים סביב הסוגיה בבא מציע, משום שבסוגיה בבא מציע לא מוזכרות תפילין, אלא מוזכר ספר. בסוגיה בבא מציע, יש לנו שם דיון על סיטואציה שבה אדם שאל ספר תורה מחברו, והתלמוד מחדש חידוש שהשואל אסור לו להשאיל. אבל אתה אומר, פשיטה. ברור שלשואל אסור להשאיל. אבל בגמרא, מהו דתימה? מכיוון שספר תורה, הלימוד בו הוא מצווה, אז נוח לו לאדם, ואומר לסוחר, למשאיל שתעשה מצווה בממונו, אז הייתי חושב שהוא יסכים שהשואל שלו ישאיל לעוד מישהו, כמה שמלן שלא. משמע, המשמעות הפשוטה היא, כמה שמלן שלא אומרים נוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו. והסתירה החזיתית הזאת בין הסוגיה שלנו לבין הסוגיה הזאת, הנפיקה בערך 15 תשובות לשאלה הזאת. אני רוצה שניגע רק ב7 תשובות, אבל ננסה לעשות את זה באופן מתודי. זאת אומרת, איך אנחנו פותרים סתירה כזאת, שיש לנו מקום אחד כתוב כן, מקום שני כתוב לא. עשינו כבר את התרגיל הזה פעם? משהו מהרס"ג, לא? עם מה? הרס"ג, לא, זה משהו אחר. לא. הרב מתכוון, אין הבדל בין זה שאתה נוער לך כמצווה, או שיש פה דבר נוסף, שאני שאלתי לך ואתה משאיר את זה למישהו שלישי. ההערה שלך היא הערה טובה בשביל להסביר מדוע צריכים להשתמש בשיטה שאני אומר, ואי אפשר ללכת רק באינטואיציה. משום שמה שאתה אמרת למשל, אפשר להבין את מה שאתה אמרת בשלושה אופנים שונים. והשאלה למה התכוונת היא תלויה באיזה נקודה. זאת אומרת, יכול להיות שבאינטואיציה, זה ברור שיש פה הבדל. עכשיו, איך אנחנו מזהים את ההבדל? ההצעה שאני מציע היא הצעה לקחת את שתי הסוגיות, להעמיד אותן זו מול זו, ולפרק אותה לרכיביה. נושא, נושא, נשוא, נשוא. מושא ישיר, מושא ישיר, מושא עקיף, מושא עקיף. לפעמים גם מי אמר את זה ומי אמר את זה. מה ההקשר הכללי של הסוגיה? ויש לנו 5 פתרונות. עכשיו, במקום לעשות את זה באופן הזה, זה מה שחשבתי לעשות בהתחלה. חשבתי שיש מקום לקחת. לא נכנס בדף. ניסיתי לדחוף את זה בדף, לא נכנס את כל בדף, אז חלק נצטרך להגיד בעל פה. לקחת את המשפט נוח לאדם שתעשה מצווה בממונו, ולקחת את המשפט הזה ולבדוק נוח מול נוח בסוגיה במציע, בסוגיה אצלנו. לאדם וכן הלאה, ולבדוק את הדבר. אבל בואו נזרוק רגע, יש לכם, גם שמתי פה איזה 5 תשובות מתוך המקורות. מה אתם אומרים באינטואיציה? מה הפתרון לשאלה? יש קודם כל, כמו שעורך להגיד, השאלה אם זה בלוי או לא בלוי. יש בלאי בספר תורה, מתבלע. כן. אז פה נוח לעשות מצווה כשזה לא בא על חשבונך בסופו של דבר, שזה לא יגרם נזק מזה. אתה משלם כסף. תשלם כסף לבדיקה. פה זה ודאי. יש מקרה, נגיד מקרה שאין בלאי, ככה אומרים, זה טלית. נגיד, גם בטלית, בשלב מסוים יש בלאי וכן הלאה. אבל אני חושב שזו תשובה טובה, אבל צריך לנסח אותו. למה? זה יותר חמור. זה יותר חמור. כי עם הדירה, אתה ממש משקיע המון זמן, יומית, שזה שווה כסף, זה לא אולי יתבלה, אתה מפסיד כסף, אתה פשוט שם כסף בשביל מצווה. ומכריחים אותך, אומרים לך, לא, אתה אוהב את זה. אני לא אוהב את זה, אני מפסיד כסף. גם בספר, אם הספר יתבלה ויצטרך לקנות חדש, אז אולי הוא יצטרך להוציא. פה בוודאות אתה מוציא כסף, זה הרבה יותר חמור. כן. מה אתה אומר? המצווה פה היא שלך. אתה עובד את החמץ בבית סדר בו. שם זה מצווה של מישהו אחר, עושים מצווה. שם עושים מצווה ברכוש שלך, ופה אתה עושה מצווה לעצמך. זאת אומרת, אפשר היה לומר, נוח לאדם שתעשה מצווה בממונו. יש 2 נוסחאות, שתעשה או שתתקיים. ואז אפשר לעשות את ההבחנה, וזה עושים מסתכלים על זה. שאלה היא מי עושה את המצווה. אני מוכן לעשות את המצווה, זאת אומרת, אני מוכן להשקיע כספים
משלי בשביל שתתקיים את המצווה, ובלבד שהבונוס יהיה שאני מקיים את המצווה. זאת אומרת, אני חווה את קיום המצווה. המצווה היא מצווה שלי. עכשיו, זה שמישהו אחר מקיים את המצווה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל זה לא בטוח שנוח לי להוציא כספים כדי שמישהו אחר יקיים מצווה. על בסיס המודל הזה, אנשים יכולים לראות את כספי מונח בצד חצרי, ללכת עם הכסף הזה, לקנות לעצמם לולב, ולהגיד, נוח לאדם שתעשה מצווה בממונו. אפשר להגיד גם לעצמי, בכיוון הזה, אז מישהו נראה שיש פה איזה ארנק עם קצת כסף, מישהו ישלוף שטר של 50 וישים קופת צדקה ויגיד נתת צדקה. לא, אתה עשית צדקה. מה אתה פתאום? אני נתתי צדקה. כן? נתת הרגע 50 שקל. מה פתאום? בממונך. לא, עשית מצווה, נתת 50 שקל צדקה. למה לא? לא לקחו. נתת. זה בכל מקרה נעשה בממוני, אבל זה לא נחשב שאני עשיתי המצווה. עשית. לגבי ספר תורה, שאלה למה לא? אין נתן אם צדקה. אתה מזכה את הרבים, לא, זה כיוון. אם עליו חובה ללמוד תורה, ואתה, האפשרות היחידה ללמוד תורה, שאתה תשאיר את הספר, אם זה לא נחשב כאילו אתה מקיים את המצווה. קודם כל, קודם לזכות הרבים זה לא מצווה, אני שואל. אולי לזכות הרבים זה מצווה, אבל השאלה בשביל אני צריך להשקיע בזה כסף. לא, אבל אני אומר... הכסף קיים. לא, שנייה. עכשיו, אתה בא ואומר ככה, זה לא מעשה צדקות שאני אתן לאחרים להשתמש בספר תורה שלי? זה ודאי מעשה צדקות. אבל אנחנו שואלים את השאלה, האם כשאנחנו בוחנים את הנכונות של האדם באופן אולטימטיבי, האם ברור לנו שהמשאיל מוכן שישאילו את ספר התורה כדי שתעשה מצווה בממונו? תשובה, לא בטוח. לא שזה לא מצווה, זה מצווה. אבל אנחנו עושים פה, זה מה שאמרתי, אנחנו חיים בתוך, אני אומר ככה, המחשבה הזאת שנמצאת פה בגמרא, אני חושב ש50% מקוראי הסוגיה היא מקוממת אותם עד השמיים. יש בו איזה מזכיר רשלן לפחות, שלא בדק כמו שצריך לבדוק. ואני אומר, זה לא מקח טעות, למה? כי אנחנו מעריכים שאתה מוכן לשלם, אתה סוחר, מוכן לשלם בשביל המצווה הזאת. זה מקומם. אבל יש פה איזושהי הערכה ביחס לטיבו של האדם מישראל. האדם מישראל שהוא שומר מצוות, רואה לקיים מצוות וכן הלאה, עד כמה האהבה הזאת אפשר לבנות עליה במערכת היחסים הבין אישי. עד כמה אנחנו משוכנעים שהאדם הממוצע לפחות ירצה את הדבר הזה, ואז טענת מקח טעות לא תעבוד לו. רק שנייה, בואו נשלים את הנקודה הזאת, ולכן העובדה שגם נתינת ספר תורה למישהו היא דבר בעל ערך, היא לא בהכרח אומרת שהכלל שנוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו יחול על הדבר הזה. עכשיו, עשינו חילוק אחד, חילוק שהוא אומר, בסוגיה שלנו אנחנו רואים שזה האדם עצמו עושה את המצווה. עכשיו, עושה את המצווה, אז אומרים את הכלל. אבל שמישהו אחר את המצווה, לא בהכרח. תירוץ אחד, יפה, כן? זה אגב, נוח לאדם, כן? כתבתי פה לפניכם, הוא עושה או מישהו אחר עושה, וכן. אוקיי. אולי אני אשאל את זה יותר. להעביר, אתה משאיר מישהו ספר, ולהעביר אותו למישהו אחר, זה שונה קצת מאשר אתה, נראה שזה דיון כזה, אם אתה רואה בבית כנסת תפילין של מישהו אחר, מותר לך להשתמש בהם. למה? אני יש איזה הבדל, כאילו, הביאו את זה בשבילך, שתשתמש כאילו בשבילך. כאילו, עכשיו, בגלל זה אסור לך להעביר את זה הלאה או משהו כזה. כאילו, אבל אם זה סתם ספר שאתה רואה מונח פה עכשיו ספר, אתה רואה את זה ספר פרטי שמישהו, אני רוצה לראות עם זה. בסדר, נראה לי שיש איזה הבדל. תסביר אבל... נוח לו לאדם לדעת איפה ממונו, איפה הוא נמצא. השאלתי למישהו, אז השאלתי לאותו בן אדם. לא, דבר על ספר, הוא מדבר על... אני השאלתי את זה עכשיו אליך. זה לא משהו שהנחתי אותו על המדף ומישהו... אני הנחתי על המדף מתוך ההנחה שאף אחד לא ייגע בזה. נכון, אבל נוח לו לאדם שיעשו לו מצוות, כאילו, זה משהו כזה. לא, אבל הבאתי למישהו אחר, אני הבאתי בשבילך. אני לא הסכמתי שתעביר את זה הלאה. זה צריך להסביר, זה יותר אינטרנטי. לא, אני אומר, האמירה הזאת היא אמירה טובה בתוך ההקשר הממוני. הרי זה מה שהגמרא שם אומרת. כאן שנה רבי, אין השואל רשאי להשאיל. זאת אומרת, מה, זה פשיטה? כן, אבל במצווה אולי לא הייתי אומר ככה. למה? משום שהרי אסור לאדם, אם אתה רואה איזה מכונית יפה, אתה לא אומר, טוב, נעשה סיבוב במכונית הזאת.
אתה רואה ספר יפה ואתה רוצה לקרוא בו, יכול להיות. זו שאלה באמת. ואם זה יהיה ספר שהוא לא ספר קודש, מותר ככה לקרוא בו? יש צד אחר אולי. רגע, אנחנו יכולים אבל למצות פה משהו. יש משהו מצווה, אבל... לא, בהקשר הזה. יש משהו גם כאילו, כשאתה יודע בוודאות שהבן אדם לא אכפת לו שתשתמש לו, יש איזה דין כזה. נכון. אפילו... אבל נקודת המוצא היא שאנחנו פה, עכשיו אנחנו קובעים אם נוח לו או לא נוח לו. כן, אבל בהקשר הזה אפשר להגיד שבן אדם רוצה לשלוט, גם אם הוא אומר, אוקיי, יש לי עכשיו ספר תורה, ואני אוהב שאנשים לומדים מהספר תורה, אבל אני רוצה לדעת למי אני נותן, ומי אני בוחר שיעשה את המצווה. אז הוא ביקש ממני, אני נותן לו. עכשיו יש עוד מישהו אחר שרוצה, אמרתי לו, רגע, זה אצלו. לא הוא יחליט מי ילמד לי בספר תורה. זה שליטה על המצווה. בתור השואל יש לך יותר אחריות. אני אשאל שאלה מאוד פשוטה. זה הארון שלי, בסדר? אני השארתי פה ספר, אתם אומרים, מותר לבוא ולקחת את הספר לקרוא. לא. פה מדובר שלנו, נתנו רשות. נכון. פה אין שליטה על הספר. הספר הוא ברשות צורכי הרבים, מי שרוצה יבוא יקרא. אבל אצלי בבית, כן? אדם מותר לגשת לארון ולפתור. עכשיו, הספר עבר מהבית שלי לארון של השכן שלי. ברשותי. לארון של השכן שלי. עכשיו בא שכן שלישי, והוא יכול להוציא את הספר מהארון ולקחת אותו. זה לא המקרה, פה נשאלתי למישהו. זה נקרא שאלה. לא, השאלה שאני נותן, אני יודע שעכשיו הספר בשימוש. אני רוצה שהספר יהיה בשימוש כל הזמן. כשזה אצלי, ואני אומר, אוקיי, סיימת להשתמש, אני אתן למישהו אחר להשתמש. זה באמת מופיע סברה כזאת בחונה, וצריך לנסח אותה. הניסוח אומר ככה. נוח לאדם שתעשה מצווה בממונו. אבל כבר נעשית מצווה בממונו. הרי אני לקחתי את הספר הקדוש שלי, והשאלתי אותו למישהו אחר. עכשיו מבחינתי 100% המצווה מתקיימת. אז למה גם שעוד מישהו ישתמש בזה? שהוא לא משתמש במצווה מתקיימת. למה לא? לא מתקיים. למה לא? אני נתתי, יש מצווה להלוות. יש מצווה. אני הלוויתי כסף. הוא לא השתמש בכסף. קיימתי מצווה או לא קיימתי מצווה? כן. בוודאי שקיימתי מצווה. יש מצווה להשאיל ספרים כדי שאנשים יוכלו ללמוד. אז בלילה כשהוא ישן, אז המצווה שלי הפסיקה. בסדר, מה? לא, בסדר, ההבחנה הזאת היא... כן, אז זה אני ממשיך את קו המחשבה שאתם מצטערים. אבל בעצם זה עולה גם כאילו מה שאמרת קודם, זאת אומרת, אין שום קשר לספר קודש, לא ספר קודש. לא, כי יש מצווה. למרות שיש... רגע, לא, אני הבאתי מצווה להלוות, יש מצווה להלוות כסף. לא מצווה להלוות ספרים. מצווה להלוות כסף כדי שאדם... לא, אז הספרים הזה עדיין, אז זאת אומרת, אם אני השאלתי ממך ספר, קראתי בו, עכשיו הוא שוכב אצלי בבית רגע, בא השכן, אומר לי, יש לי איזה שאלה פה, אני צריך באמת גם את הכיסור שלך, אז אני מסתכל בזה. לכאורה עכשיו אני לא יכול לתת, אבל כרגע אני לא מקיים מצווה. אז תחזיר. זו הטענה. סיימת לקיים, תחזיר. ברגע שאני השאלתי לך את הספר, אז אני מקיים את המצווה. אני לקחתי ספרים שלי. כסף יש מצווה להשאיל ספרים. כן, להשאיל ספר שאדם יוכל ללמוד, כדי שאנשים יוכלו ללמוד תורה. עכשיו אני מבחינתי, אני כבר מכוסה. תביא, ידעתי את זה לפני. לא בסדר, אז אפשר להגיד הבחנה. אני חושב שאנחנו כאילו... יש גם סוג של טענה שאני רוצה לדעת למי אני משאיל, ואז אני משאיל לאדם מסוים. ואני לא רוצה להיות שהספר שלי יפסל לאדם שלישי, כי אותו אני לא מכיר. כן, אבל זה לא דיני, אין אפשר לדבר לך טיפה. בוודאי שאפשר לדבר לך טיפה, וזה מה שאין השואל רשאי להשאיל. אבל אמרנו שבמצווה אולי כן. למה? כי נוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו. מה אתה אומר לי לא? אבל כן, באמת נכון שנוח לו שתעשה מצווה בממונו. עכשיו אנחנו עושים תירוץ. למה שם זה לא עובד? היו לנו בינתיים שניים, אם זה האדם עצמו או ש... כן. תירוץ לא הבאתי אותו בכלל. אולי עניין של האחריות. אתה שואל, יש עליך אחריות. אתה חייב בנזקין, אתה חייב לזה, איך אתה מעביר את זה הלאה? זה כמו זה משהו שלפעמים אתה מלווה למישהו כסף, אומר לך, טוב, לא אני אחזיר לך, הוא גם חייב לי, אז תיקח ממנו. לא רוצה, אני הלוויתי ממך, תחזיר לי אתה, כאילו משהו כזה. זה באמת דיני שאלה. אבל מה אם נוח לאדם שתעשה מצווה בממונו? לא. פשוט לא, אני אומר, זה משהו, לא רוצה לגלגל הלאה את הדברים, כאילו, יש עד אחד. נוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו. כמו שאני קניתי איזה עט מיוחד, שלא יודע מה, כותב בכמה צבעים, ונוח לסכם איתו שיעור. כן. עכשיו, אני כרגע, אני הצעתי, יש לי שני שיעורים חופשיים. כן.
הבאתי לו את העט הזה, הוא צריך את העט, הוא ביקש ממני את העט הזה לשיעור הזה. כן. אני לא צריך אותו, אני עכשיו נוח לי שהוא יעשה את המצווה, כן. עושה גם את השיעור. נכון. בשיעור השלישי, שגם אני בחופש בו, הוא גם בחופש, יש מישהו שלישי שרוצה את העט. כן. כן, אבל האם זה מותר הפסד. לו? זאת אומרת, זה אוקיי, זה עכשיו הפסד שליח, אבל זה הפסד. עכשיו למה? כי הדיו שם מיוחד, דיו מיוחד, שיש בו כמה צבעים שאי אפשר למלא אותו. לא, זו השאלה. זו נכון, השאלה. בדיוק השאלה. אני אומר, זו אבל השאלה. לכאורה, אם הוא יבקש ממני ישירות, אם הוא יחזיר לי ויבקש ממני, אני אתן לו. כן, תיתן לו. אם- שתיתן אם לו? אני... רגע, אתה בטוח? בטוח שתיתן לו? אם בטוח, אז מה הבעיה? נוח לו לאדם שתשים נכון. מצוות ממונו. אז אז גמרנו, אז- למה צריך לשאול שאלה? למה שלא לבקש רשות? כי אני אומר, זה תלוי באיזה דברים זה, תלוי אז באיזה... עכשיו אני שואל, מה הבעיה פה? מה הבעיה? אז יש באמת טענה שהיא מתחילה בתוך הדברים שלך, והיא שיש מקום להבחין בין אם כתוצאה מזה שהמצווה שתעשה בממוני, אני אחר כך לא אוכל לקיים את המצווה. זאת אומרת, יש לי ספר תורה, שבנוי בשביל לימוד. עכשיו, אם אנשים יבואו ויעשו מצווה בספר הזה, אני נוח לי שתעשה מצווה ממוני, אבל אני בסוף גם כן ארצה לקיים את המצווה, והספר הזה יישחק, אז אני לא אוכל לקיים את המצווה. הבעיה היא לא ההוצאה הכלכלית. ההוצאה הכלכלית אני מוכן שתעשה מצווה ממוני. אלא מה? שתעשה מצווה ממוני, אבל לא ייגרע חלקי לקיים את המצווה. שם, בסיטואציה הזאת, הדבר הזה גורר אחריו... עכשיו בואו ננסח את זה בניסוח עוד יותר חריף, שלהערכתי הוא הניסוח היותר... איך מעריכים בלאי של ספר? זה אני חושב שזה דבר נורא... צריך שמאות להערכת בלאי של ספר? למה? החשש שמא כשהספר יחזור אליי בעוד 3 חודשים יהיה בו בלאי? איך אפשר להעריך את זה? למה צריך להעריך את זה? לא מספיק שיש חשש. אין אבל חשש שלאין דבר סוף, הוא השאיל, ואני כבר לא אמצא את זה, כי אני צריך יום שלם רק לרדוף אחרי, אני עברתי להוא, הוא עבר להוא, זה עשו אני מלכתחילה. את החשש כזה גם. אז זה משהו, זה חשש שקיים, נאמר ככה, מה הבעיה היא, אני משאיר פה ספר, בא אדם אחד ומשתמש בו, ושני ומשתמש בו, ושלושים משתמש בו, ורביעי משתמש בו, הכל בסדר. אני לא בטוח שהכל בסדר. באמת, כתוצאה מן הדיון הזה שאנחנו עושים כרגע, יש אומרים שבאמת בספרים אסור להשתמש. אלא אם כן, יש חזקה, נורמה בישיבה, כן, יש ישיבות, צדיקים כאלה כותבים, אצלנו בישיבה מקובל שמותר להשתמש בספרים, אלא אם כן מישהו כותב שהוא... בדלת וכן הלאה. אוקיי. אז בכל זאת, עכשיו יש רעיון מתוחכם, שטוען טענה כזאת. נוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו. כשאנחנו מדברים על בדיקת חמץ, אז הממון שלי הוא זה שעושה את המצווה. אני משלם למישהו כסף, והוא הולך ובודק בשבילי את הבית. בממון שלי התקיימה המצווה. אבל בספר תורה, במה התקיימה המצווה? בתוצאה של הממון. בבעלות. התקיימה המצווה בזה שהוא קרא בתורה. הבלאי של ספר התורה הוא בסך הכל נספח. ההוצאה הכלכלית שיש לי היא לא המצווה, אלא היא נספח. בזה אני גם כן מסכים. מה פתאום? כשאני משקיע כסף משלי, אני רוצה שיעשו עם זה דברים טובים. זה שיש תוצאות, כן, לחסות נזקים. זאת אומרת, אני מוכן לשלם כסף לסעודת מצווה. אני מוכן לשלם כסף על זה שהחבר'ה שישבו שם בסעודת מצווה גם שברו את החלונות של בית המדרש. מה פתאום? זאת אומרת, הדגש הוא שנוח לו לאדם שתעשה מצווה בממונו. זה מה שחסר לכם פה, זה הרכיב של ממונו. יש פה גם מצוות פורה מתחדשת, מה הכוונה? כן, אז יש לנו עוד אפשרות להבחין בין מצוות תלמוד תורה לבין מצוות בדיקת חמץ. שמצוות תלמוד תורה זה מצווה של כל יום. קבועה. אז ההתלהבות של האדם מזה שנוח לו שתעשה מצווה בממונו, אבל מצווה שמתקיימת פעם בשנה, זה לא חשוב אם המצווה הזו יותר חשובה או פחות חשובה, שם ההתלהבות היא התלהבות גדולה יותר. איפה יש יותר נוחות כאילו? מה? איפה יש באמת את העניין של הנוח? מצווה, זה נוח לו, איזה מצווה? כן, זה מה שכתבתי, מצווה קבועה ומתחדשת.
יש עוד שני נימוקים, שבזה נחתום את דברינו. קודם כל זה רדווז. את הרדווז לא הספקתם לקרוא, זה התירוץ הראשון שראינו. נוח לו לאדם שתעשה מצווה ממונו. האמת היא שאולי, אם הייתי ככה חופר עמוק בטיעונים שטענתם קודם, יכול להיות שהיינו גם מגיעים לזה. זו הטענה שהשאלה אם זה מדעתו או לא מדעתו. נוח לו לאדם שתעשה מצווה ממונו, שהוא יודע שמצווה נעשית ממונו. אז אנחנו מניחים שאדם רוצה. אלא מה? פה אני נתתי למישהו ספר תורה, ופתאום כל עם ישראל, מאחורי הגב שלי, מתחיל לקיים מצוות בממוני. מה פתאום? זאת אומרת, נוח לו לאדם שתעשה מצווה ממונו, כאשר זה... הייתי אומר, זה קרוב לתירוץ שאם זה מצווה שהוא עושה, או מצווה שמישהו אחר עושה. פה אנחנו אומרים אפילו שזה לא מצווה שאתה בעצמך עושה, אבל שזה נעשה מדעתך, זה חלק, נאמר ככה, יש פה, הרי, אני אומר, נוח לו לאדם שתעשה מצווה ממונו, אנחנו במידה מסוימת, אנחנו מגבילים את הבעלות של האדם על הרכוש שלו. תראו, אין לך זכות וטו. אז הטענה היא... לא, יש לך זכות וטו, אבל אם לא גדר אותה מראש, אז... יש פה משהו קצת מוזר, יש לך זכות וטו, אתה אומר, לא נוח, לא נוח. נכון, לא, אני רק אומר, שמתי אנחנו אומרים שנוח לו לאדם, נגיד פה למשל, בנושא של בדיקת חמץ, אין לו זכות וטו. כי הוא לא יכול לבטל את העסקה, כי אנחנו אומרים לו, תשמע, עכשיו צריך לבדוק חמץ, אתה תבדוק. אבל שזה נעשה מדעתו, אבל זה מה שמוזר. הרי הסוגיה אומרת, כאילו, יש פה מזכיר וזוכר שרבים על איזה עניין. אני לא יכול להגיד לך, לא, אתה רוצה לבדוק. אם הייתי רוצה לבדוק, לא הייתי בא לבית משפט. נראה לי שהסיטואציה אני מסביר לך טוב מאוד. שהסוחר מגלה את דעתו שהוא לא רוצה. ממש, כי מצאת דירה יותר זולה. ואם אלה תפילין, הוא כותב ליד התפילין, לא מסכים שישתמשו. גם מה זה מותר לבוא ולקחת. הנקודת המוצא היא שאותו בעל מצווה אופציונלית רוצה שישתמשו, והוא לא מולנו, אנחנו לא יודעים, אז אנחנו מניחים שהוא רוצה. הוא אומר, אני לא רוצה. לא, אתה רוצה. אבל אם יש לו אומר שהוא מחזיר לו את הכסף. זה המגיד משנה. כן, אבל אנחנו לא פוסקים כמוהו. אבל אני רק אומר, ההערה שלך היא הערה טובה, היא קשורה לנושא משיק, שאנחנו לא יכולים להיכנס אליו כרגע, זה מה שנקרא כופין על מידת סדום. זאת אומרת, יש דין של זה נהנה וזה לא חסר. אתה לא מפסיד מזה שום דבר. והוא יכול להרוויח מזה הרבה. אתה מתק, יש להגיד, לא. אני לא רוצה. אז יש לנו דין של... זה לא המקרה. מה? זה לא המקרה של הסוחר. אבל צלילים, גם צלילים. זאת אומרת, צלילים... זה לא שזה נהנה וזה לא חסר. לא, נכון, אבל הצלילים גם צלילים, שאני בא ואומר לך, תשמע, למרות... לא, אני אומר למשל הנושא של התפילין, מה שאמרת, שים פתק ליד התפילין. אז זו סוגיה שראו לענות בה, אני רוצה להציע עוד פרשנות שנראית לי הפרשנות הכי פשוטה שמצויה פה בסוגיה, וזה השאלה היא, הכלל הזה, כל מה שעשינו עכשיו, ניסינו לקחת את הכלל הזה ולהבין אותו מתוך עצמו, להבין את מגבלותיו. אבל צריך לזכור שיש פה שתי סוגיות. יש את הסוגיה במציאה והסוגיה בפסחים. ההבדל בין שתי הסוגיות, אם אני אשתמש בלשון לא מדויקת ובלשון מבהירה, מי לא המוציא מחברו? זאת אומרת, לפי הסוגיה אצלנו, בא הסוחר ואומר, לא נוח לי. ולכן אני רוצה לבטל את העסקה. חתמנו על עסקה, בשם הלא נוח לי להוציא כספים על בדיקת חמץ, אני רוצה לבטל את העסקה. אנחנו אומרים לו, לא כל כמינח לבטל את העסקה, למה? כי נוח לו לאדם שיקיים מצווה ממונו. הסוגיה והמציע זה בדיוק הפוך. השאלה שנשאלת היא, העסקה שנעשתה זה בין המשאיל לשואל. עכשיו השואל בא לשאול, האם הוא יכול להשאיל את זה למישהו אחר? אז אנחנו אומרים, לא נוח לו לאדם שתעשה מצווה ממונו. במילים אחרות, הכלל במילים אחרות, אנחנו נמצאים במין סוג של ספק כזה, אם נוח לו לאדם שתעשה מצווה ממונו או לא נוח לו. עד כמה אנחנו נטיל עליו אלו שהן תזות שלנו. והתשובה היא, אנחנו מטילים את התזות מספק. במילים אחרות, כשאתה רוצה לשנות את המצב הקיים ולבטל את העסקה,
אז אנחנו אומרים, אתה אומר, לא נוח לאדם שיתקיים מצווה ממונו? מה פתאום, הכלל הזה לא נכון. אם תשימו לב, בסוגיה הבאה מציע, בכלל לא כתוב, לא נוח לאדם שתתקיים מצווה ממונו. אלא הוא אומר, מהו דתימה, נוח לו לאדם שתתקיים מצווה ממונו, כמה שמרן שלו. במילים אחרות, שם, על בסיס הכלל הזה, של נוח לו לאדם שיעשה מצווה ממונו, רצינו לשנות את תנאי החוזה. הרי החוזה היה בין השואל ולמשיל בלבד. בא השואל רוצה להשיל למישהו אחר, לשנות תנאי חוזה על בסיס הכלל זה לא. זאת אומרת, הכלל נוח לו לאדם שיעשה מצווה, אין שום סתירה. זאת אומרת, לאחר מעשה, זאת אומרת, רק לשמור המצב קיים. כן, אני אומר, אבל אין פה שום סתירה בין שתי הסוגיות. משום שכולם מסכימים שנוח לו לאדם שיעשה מזמונו, כולם מסכימים שלא נוח לו לאדם שיעשה. במילים אחרות, ספק אם נוח לאדם שתעשה מצווה ממונו. לא, אפשר להגיד, אם כבר נעשתה, הוא ירצה לזקוף את זה לזכותו אולי. לא, פה לא, אין מצב. טוב, צריך לבדוק. הבית לא בדוק. לא, נכון. עכשיו, אז מה הוא רוצה? הוא רוצה בעקבות העניין הזה לבטל את העסקה. על סמך מה? שלא נוח לו לאדם זה לא נכון. שם אנחנו רוצים על סמך נוח לו לשנות את תנאי העסקה. לא, זה לא משנים. במילים אחרות, הכלל הוא לא כלל ודאי, לא לחיוב ולא לשלילה, וממילא הוא לא יכול להוציא ממצב קיים. במילים אחרות, כשאנחנו בוחנים סתירה בין סוגיות, צריך לבדוק לא רק את הפרטים, צריך לבדוק גם את היער. לא רק את העצים, אלא גם את היער. לא רק רכיב מול רכיב, אלא באיזה קונטקסט ביקשת להשתמש בטענה הזאת שנמצאת לפנינו. יש מקום שהכילו, סתם, בבדיקת חמץ, כלל, נוח לו. יש, באים. יש עוד כאילו דברים שכאילו קבעו לפה הפוך. בגמרא לשתי הסוגיות היחידות שמופיעות. איך לגבי שמתחבר העניין חוץ מזה, סתם, אדם, לא יודע, הזכיר בית. עכשיו, ומזה... לדעת שיש שם מסיסות ואין שם, אז הוא יכול לבטל. אגב, יש טיעון שלא הזכרנו בגלל שהוא מופיע למטה, שיש שעושים הבחנה בין הוצאה קטנה להוצאה גדולה. אוקיי, אז בסדר, אני אומר. יש לנו חוזה. אתה רוצה לשנות את החוזה. בין הסופר למסכים הסופר רוצה לבטל. שם, בבא המציע, יש עסקה בין המשלים לשואל. עכשיו, השואל רוצה להפר את העסקה ולהשאיל את זה למישהו אחר. בדיקת חמץ אמרו לך, כן. שאלה לא קשורה, אבל כשאני אומר בדוק, זאת אומרת, זה לא משהו אבסולוטי. אני בדקתי. לא ראיתי שהיה פה, היה שם. נכון? יש מצב שאומרים בדוק או לא בדוק? כן, אבל יש יראת שמיים. לא, זה לא אבסולוטי. כמה ברצינות אתה עושה את זה? יש דברים נקלטים, שיש מקומות שצריך לבדוק. ואם לא בדקת באותם מקומות, לא עמדת בתנאי העסקה. במקומות שהיה חמץ. מקומות זאת אומרת, אפשר בוודאות להגיד בדוק או לא בדוק? יש רשימה במשנה, לא הולכים על הרשימה הזאת מופיעה, 2 שורות, יש כללים. ובאמת שואלים, מה זה כללים? כל אחד לבדוק כמה שהוא רוצה. אז אולי זה שכרת מישהו בשביל לבדוק האם הוא עשה את מה שצריך לעשות. אבל יש... לא. אוי, כן, בכבוד. הרב, מבחינה הלכתית, להשתמש